בוקר טוב, אז משמחה. אחים יקרים, ראו זה פלא. ראש השנה ויום הכיפורים, ימי הדין והמשפט, לא מזכירים אותם במשך ימות השנה, ואפילו פעם אחת. אתם מכירים משהו בתפילה? באיזה יום? באיזה חג? לא מזכירים ראש השנה ויום הכיפורים. פסח, יציאת מצרים, בוקר, בוקר, ערב, ערב, 365 יום בשנה, חובה מדאורייתא כמו תפילין, כמו מצה, כמו סוכה, כמו שופר, כמו מזוזה, מזכירים בוקר וערב. אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוקים. ולמה כך? יציאת מצרים זה יסוד האמונה. מי שלא מאמין ביציאת מצרים גם לא מאמין ב"אני השם אלוקיך". ואני אראה לכם דבר נפלא. תסתכלו על עשרת הדיברות. תסתכלו על עשרת הדיברות. הדיבור הראשון אנוכי השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. נשאלת השאלה, מה? הקדוש ברוך הוא מתחיל את הקדנציה שלו רק מארץ מצרים? לפני 3,300 שנה? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היה צריך לכתב אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים וארץ, את הים ואת כל אשר בם, בים אך בים השביעים. משם מתחילה אלוקים. אבטו מארץ מצרים, מה זה? לא מארץ מצרים. אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים וארץ. אחים יקרים, תראו לכם שאני אעמוד לפני סטודנטים ואני אגיד להם ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב. אתם יודעים? יש אלוקים שברא את העולם בשישה ימים, בשבת, בים השביעי. יקפצו עליי הסטודנטים והגידו לו, סליחה, כבוד הרב, יש לך שני עדים שראו זאת? יש לך שני עדים שיכולים להעיד שהשם ברא שמיים וארץ? אף אחד לא ראה את זה. כי האדם נברא אחרון לבריאה. ביום הראשון, שמיים וארץ. ביום השני חיזק את הרקיע. ביום השלישי את הצמחים ואת העצים. ביום הרביעי את המאורות. ביום החמישי את הדגים ואת העופות. ביום השישי הבהמות החיות. והאדם נברא אחרון. האדם נברא אחרון לבריאה, אף אחד לא ראה שאלוקים ברא את העולם. הסטודנטים האלה עשו לי בלגנים, והגידו לכבוד הרב, על מה אתה מדבר? יש לך עדים שאלוקים ברא את העולם? אבל בארץ
מצרים, מיליונים של אנשים ראו שהקדוש ברוך הוא שליט בעולמו, אין טבע, הוא משחק בטבע, הוא עושה מה הוא עושה. זה כולם ראו. לכן נאמר אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, זה כולם ראו. ואני אגיד לכם עכשיו דבר, רבותיי, אתם לא בשביל להתווכח. יבוא מי שיתווכח, מי אומר שיש אלוקים, מי אומר את זה, אתם לא בשביל להתווכח. גם אליי שבאים אנשים רחוקים, אני מדבר איתם בתנאי אחד. כל מי שבא אליי וכולם מוזמנים אצלי, שאני אוכיח להם שאלוקים, שיש אלוקים, שאני אשים להם על שולחן, אני אשים להם על השולחן, אני שם להם על השולחן שיש אלוקים, בתנאי אחד, שהם יבואו עם פה סגור ואוזניים קשובות. מי שרוצה לפתוח את הפה שלו עם השטויות שלו, חבל לי על הזמן, ולא רוצה לטמא את האוזניים שלי, לא בשבילי. מי שמוכן לשמוע, רוצה לקבל הוכחות שיש אלוקים, יישב אצלי. אני צריך לשמוע את השטויות שלו? איך אפשר להוכיח שיש אלוקים? כותב הרמב"ן, בסוף פרשת בו, מי שמסוגל לשנות את הטבע, אתם זוכרים שהיינו ילדים קטנים משחקים בפלסטלינה, בחומר, או מי שיש לו היום ילדים או נכדים, ילדים משחקים בפלסטלינה, בחומר, בונים בתים, וולבו, חיילים, כעבור רבע שעה משחקים ושוב משחקים ושוב בונים מחדש. הקדוש ברוך הוא ראה במצרים שכל העולם פלסטלינה בידיו, הוא משחק בבריאה, ומי שיכול לשלוט על כל הבריאה הוא היצרן, הוא הבורא. ואני הרחבתי בזה לילדים שלי ולנכדים שלי בליל הסדר, אבל כאן קצת מזה כמה דוגמאות. וכולם יודעים, הזכרנו דם, צפרדע, כינים. אבל רוב האנשים זוכים בדם, צפרדע, כינים, רק את מה שהסבירה הגננת ריקי, או אתם מזכירים את הגננת ציפי. דם, צפרדע, כינים, הרוב. שכים יקרים, חבוד. רבותיי, נכנס יהודי זקן, חיוב דאורייתא לקום. חיוב דאורייתא לקום. נסיבה תקום. צוות עשה. גם ביציאה, גם בכניסה, גם ביציאה. אבא ואמא נכנסים, חייבים לקום. יש דעות אפילו בכל פעם. אצל אבא ואמא בכל פעם. יש כאלה שמורה רק בבוקר, בין. בואו נימש סרט. משה רבינו מצווה לאהרון על פי השם, נטה את מטחה על נהרות מצרים. ואהרון עושה עם המטה כך, עושה כך.
כל המים בארץ מצרים, בנהרות, באגמים, בבורות ובבעירות, בכלים, בעצים ובאבנים, בקירות הידה. כל הנהרות הכל נהיה דם והדגה מתה. ואין מה לשתות. ובאותו מקום שכל דם, בא יהודי עם הכוס שלו, עם הכלי שלו, ומוציא מים זקים, נקיים, והמצרי צריך לכל בקרית השבעה ימים. צמא! הוא נותן אגרוף ליהודי הבזוי הזה, הסמוי בעיניו. נותן לו אגרוף וחוטף לו, וזה נהיה דם. והוא שותה מים, הוא שותה דם. ורק מה שהמצרים שילמו מחיר יקר על כל כוס, זה נשאר להם דם. ובמכה הזאת היהודים התעשרו. אתם שמעתם? מה לא? תגידו את האמת, נתנו פעם את הדף. לתת מכה ככה? וכל המים בארץ בידם. ולא יודעים מים? וזה אני לא יודע אם שמעתם פעם, אם דיברתם איזה פעם בליל הסדר, שכעבור שבעה ימים, כל הנערות והאגמים שכולם היו דם, כעבור שבעה ימים חזרו להיות מים. הלו, איך הם חזרו להיות מים? מי עשה את זה? מי? חברת מקומות? מי? למכת הרוב. משה רבינו עומד לפני פרעה ואומר לו, כה אמר השם, אם אינך משלח את עמי, הנני משליח בך ובעמך את הרוב. מחר יבואו אליך, מחר יבואו אליך כל החיים. לא יודע מה הציבור יודע. בערי מגורים, בערי מגורים, בברכיה, באשקלון, בבני ברק ובירושלים, בכל מקום בעולם, אין חיות טורפות בערי מגורים. אף אחד לא ראה אריה, זאב, דוב, נמר בערי מגורים. אולי מי שזוכר יש פסוק בתורה על זה. אנו, יש פסוק בתורה שהחיות יפחדו לבוא בין בני אדם. פסוק פרשת נוח, תסתכלו כמה פסוקים לפני חמישי. ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. פחד של החיות לא באות. אין חיות. קצת חתולים, עכברות של ג'וקים. חיות טורפות לא באות ומוראכם. חתולים לא פחדים. החיות הטורפות פוחדות לבוא בבני אדם. ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. אתם יודעים שברח יעקובה לא רחוקה מעזה, וכבר ידענו צבע אדום, וכשהרמטכ"ל נותן פקודה להפציץ את עזה, אז מטוסים מן האוויר, ספינות של חיל הים מן הים, טנקים, שריון בים השם, וכך מפציצים את עזה, פסט, כך מפציצים את עזה מן האוויר, מן הים ומן היבשה. הלו, אחים יקרים, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להפציץ את מצרים, אתם יודעים איך הוא עושה את זה? הוא שולח חיות. הוא אומר לפרעה המלך, אם אינך משלח את עמי, אנו תשמע פרעה, תשמע טוב. אם אינך משלח את עמי, הנני משליח בך ובעמך את הערוב,
מחר יבואו כל החיות הטובות, הם בכלל לא, הם אף פעם לא היו בעיר, והם לא מכירות את העיר, איך הם ימצאו את הדרך. ומי יכול לדבר על חיות? ויותר מזה, לפני שהם יוצאים לדרך, הקדוש ברוך הוא אומר, אריה, דובי, תקשיבו, אתם עכשיו באים בהמוניכם למצרים. אתם יודעים כמה חיות היו? אתם יודעים כמה חיות היו בכל בית? תורה אומרת, ומלאו בתיך ובתי כל עבדיך. הבתים, הסלון, המטבח, חדרי שינה, היו מלאים אריות, גם חיות. ומלאו בתיך, בתוך הבתים, אריות, זאבים, דובים. התורה אומרת, תסתכלו בחמישי פרשת ויירא, והפליתי ויום ההוא את ארץ גושן אשר עמי עומד עליה לביתי יד שם ההוא והפליתי. אני אבדיל, והפליתי, אני אבדיל. כל החיות לא יבואו לארץ גושן, שום חיה לא תבוא. החיות יזהרו אריה, דובי, נמר, זאב, אתם לא נכנסים בארץ גושן, שם יושבים הילדים שלי, רק בארץ מצרים. שום חיה לא נכנסה בארץ גושן. הלו, אז הקדוש ברוך הוא שליט על החיות, אז הוא לא שליט על החיות, על שתיים של הערבים? הלכת אל הלילים, הסרטן נכנס זה סתם? אז תאונת דרכים זה סתם? השריפה וגנבים זה סתם? יש סתם? הקדוש ברוך הוא שליט על החיות, מחר אני מביא לך חיות, שמעתם דבר כזה? ואיך הם ידעו כעבור שבע ימים שוב לחזור ליערות, לג'ונגלים, כי כל מקרה הייתה שבע ימים, בלי רועה ובלי תאריך, חוזר. במכת הרבה, מישהו לא יכול לעזור לי, לעבדים שהיו, ואני, אתם לא מכירו אותי, אני לא מגזים, אסור להגזים. אני יכול להוכיח לי שהיו מיליארדים של הרבה, מיליארדים, לא מיליונים, היו מיליארדים של הרבה. ויחס את עין הארץ. יופי. ויחס את עין הארץ ותחשך הארץ, נהיה חושך מאור הרבה. באו הרבה, ארץ מצרים גדולה, הוא חיסה את עין השמש, נהיה חושך, ותחשך הארץ, ותחשך הארץ, נהיה חושך מרוב הרבה, נהיה חושך מרוב הרבה, זה מיליארדים של הרבה, הלו, מי ברא אותם? ואיך הם הגיעו? ואיך הם הגיעו? והשם נהג רוח קדים עזה כל היום ההוא וכל הלילה, הבוקר היה ורוח הקדים נשא את הרבה. אתה רוח, רוח מזרחית. כל היום ההוא וכל הלילה, מי שהיה במקומות הגבוהים בחורף. איזה רוחות. מי יכול להעביר רוח? הלו, אחים יקרים, הלו. מי שליט על הרוח? והשם נהיה רוח קדים עזר? כל היום ההוא וכל הלילה? ורוח הקדים נשא את הרבה, מיליארדים של הרבה, החשיכו להם את הארץ. ולא היה מה לאכול במצרים. כי הברד שבר את העצים, את הגבוה, הרבה חיסל את הנמוך, לא היה מה לאכול. אז הם החליטו לאכול הרבה, גם טוב. תניהו קצת מלח, חומץ, שום, כמו דגים מלוכים. והחליטו מרוב הרבה גם לפתוח בתי חרושת לשימורי הרבה. אז הם מילאו חביות, הרבו את הרבה. ומילאו אותם בחביות, חומץ, מלח, כבר שמן, למשלוח, אקספורט. משלוח. וכשפרעה ביקש שהמכה תיפסק,
ויהפוך השם רוח ים חזק מאוד, והתקעו ים הסוף, לא נשאר הרבה אחד בכל מול מצרים. תסתכלו שם בתורה, בחומש שמות פרק י' פסוק י' פרק י' לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים, אף המלוכים שמלכו מהם, הייתה תחיית המתים להרבה, הרבה שהיה מוכן למשלוח, מתים עם חומץ, התעופפו, הייתה להם תחיית המתים. אז הולכים היום אנשים, לא יודע לקרוא להם, או מסכנים, או מפגרים, אומרים לי טבע, הכל טבע, טבע, מפץ. אתה לא מתבייש, אתה לא מתבייש, אתה לא מתבייש. יש שליט על המים, ואנחנו נשבור, הוא שליט על החיות, הוא מדבר על חיות, מתי לבוא ומתי ללמד ולאה ללכת. והוא שליט על הרוחות, והוא ברא מיליארד משל הרבה, והוא מביא רוח. ויעבור השם רוח ים חזק מאוד, והתקעו ים מסוף, לא נשאר הרבה אחד בכל במצרים. למכת חושך, למכת חושך, הקדוש ברוך אומר למשה, נטה ידך על השמיים, נטה ידך על השמיים, וימש חושך ככה. הוא עושה ככה ונהיה חושך. אתה בבית שלך, גבר, יכול להדליק ולכבות, להדליק ולכבות. ואני יכול לתת מכה? ככה נטה ידך לעבר השמיים? אני יכול שם במצרים? שלושה ימים לא ראוי שתחיב? ועוד שלושה ימים קשים מאלו, לא קמו איש מתחתיו, ולכל בני ישראל היה אור במושכותם באותו חדר. כשהמצרי לא זז, עומד לא יושב ויושב לא עומד, באותו חדר היה ליהודים אור. לא כמו שחשבים בארץ גושן. לכל בני ישראל היה אור במושכותם של המצרי. במכת בכורות עומד משה רבנו לפני פרעה ואומר לו, כה אמר השם, כחצות הלילה אני יוצא בתור מצרים ומת כל בכור בארץ מצרים מבכור אדם, בכור אדם, בכור שבוי, בכור בהמה. להודיע מראש, להודיע מראש, מתי? בנקודה של חצור, בחצות, כל בחור ימות. אחים יקרים, עכשיו זה דבר מושלם, מי שרוצה לשפוע. אחים יקרים, אני מוכר לכם אמונה, כי אדם יכול לטעות כל החיים מסכן. חי לא נכון, חי בזיוף. קדוש ברוך הוא יראה, הוא שליט על המים. מכה אחת הקודדה, ואלה שותים מים. אמר השם, כרצות הלילה אני יוצא בתור מצרים. כותב הרמב״ם, שאם יבוא נביא ויודיע מראש שככה הקדוש ברוך הוא גילה לו, אם כן תתקיים גם אמיתות הנבואה, כי ידבר השם את עבדיו הנביאים, לבוא להגיד לו, מחר יבואו כל החיות? כחצות הלילה תהיה מכת בכורות?
וזה מיליונים של אנשים ראו. ולכן מעשה עכשיו זה נפלא. לכן מעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, ושם מיליונים של אנשים ראו שכל העולם פלסטלינה בידיו של הקדוש ברוך הוא. ומי שיכול לשנות את הטבע ולשחק בטבע ולצוות על החיות ועל הרוחות, הוא המורה, הוא היצר. ומזה תבין שאני בראתי שמיים בארץ. אחים יקרים, אתם יודעים מה מעצבן אותי הרבה? כשאנשים לומדים את ההתחלה, הם שוכחים את הסוף. הלו, כדאי לשמוע, אחים יקרים, תשמעו מה אני מוכר לכם. מי שזוכר את הפגישה הראשונה של משה ואהרון, שזה אולי תהיה לי זכות, תראו את זה לאחרים, בפרשת שמות בשבי, פרשת שמות בשבי. ואחר אמרו משה ואהרון אל פרעה, הוא אמר, השם שלח את עמי. אתם זוכרים את הגאוותן הזה, את הפרעה הרשע הזה? מי השם? מי השם אשר ישמע בקולו? על מי אתה מדבר בכלל? מי השם אשר ישמע בקולו? לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא השלח. מי זה? מי אתה? מי זה? שימו לב לשני דברים, שימו לב. לא ידעתי את השם, לא מכיר אותו. וגם את... אני אשלח את ישראל, אבל תמשי. וגם את ישראל לא השלח. זה בשביל פרשת שמות. ומי שרוצה, יפתח בבית. פרשת ועירה, שבי, כמה פסוקים אחרי שבי, במכת ברד. שם במכת ברד, כבר פרעה קורא למשה ולאהרון. חטאתי הפעם, חטאתי, השם הצדיק, השם. אמרת שאתה לא מכיר את השם. חטאתי הפעם, השם הצדיק, ואני מביא הרשעים. תראו אל השם, הוא כבר יודע גם למי להתפלל, הוא כבר יודע גם אל מי צריך להתפלל. תראו אל השם, תראו אל השם, תתפללו אל השם, ויסר מעלי את המוות הזה. הוא כבר מכיר את השם, הוא מכיר את השם. והנקודה השנייה, וגם את ישראל לא השלח. תסתכלו בשישי, אחרי שישי, מכת בכורות. בלילה פרעה קם וקורא למשה ולאהרון, וכאן פרעה זה, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. לא, אז שכחת שאמרת, וגם את ישראל לא השלח. קומו, צאו, מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. שכחת שאמרת מי השם? השם הצדיק. ולא חסרים לנו אצלנו כאלה כחול לבן של לפיד וגנץ, ותורן חדש קוראים לו אביגדור ליברמן, ג'וקים קטנים שקמים נגד אלוקים. אתמול נפגש עם נתניהו, הוא אומר, בחורי ישיבות לצבא, ג'וק! הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ורק בחורי ישיבה שומרים את העולם, ככה אמר הקדוש ברוך הוא מיד הנביא ירמיהו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ, לא בא, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. אין קיום לעולם בלי תורה, הולך הצ'וק הקטן הרוסי הזה. בחורי שבאת לצבא, כשמוך עושה איתנו ברית, שבת, שירות ברית, ביני וביניכם, לדורות עולם, שבת. תעבור הציבורים בשבת, לא יותר. כן, אני בשבת,
כולם עוד יצחקו השם הצדיק, גם לפיד. כולם יצחקו, רק מה, אני מתפלל. על בית בלי מכות, כולם יצחקו. פרעה צעק, השם הצדיק, למכה השביעית. הלוואי שהם יספיקו לצעוק לפני שיקבלו מכות. קבלו כאלה מכות, קבלו כאלה מכות. הלוואי שיספיקו, הלוואי שיספיקו לצעוק השם הצדיק. חטאתי פעם, חטאתי! השם הצדיק! אחים יקרים, אני אגיד לכם, אני אגיד לכם מה מבלבל את רוב אנשי העולם. אני אגיד לכם, מה מבלבל את רוב אנשי העולם. לפני 30-40 שנה, בכל המדינה כולה, לא היה קניון אחד, לא קניון, לא סופר. מכולת קטנה. אתם זוכרים את המכולת הקטנה של משה? אחד אמר לי של איציק, בסדר? מטר וחצי. לא היה כמו היום באריזה, הכל מסודר יפה. קילו קמח, קילו אורז, קילו סוכר. מי שזוכר, הייתה מכולת קטנה, שק, היה שק קמח, שק סוכר, 50 קילו. ועל המשקל, משה, חצי קילו מלח, קילו סוכר, על המשקל. היה אחד, חבר'ה, קחו הביתה, אני מוכר לכם חיים. היה אחד, 40 שנה, לא, עזוב את הכפר. 40 שנה לא ראה את העיר. פעם ראשונה הגיע לישראלי בתל אביב, איזה אולם אמין, איזה קניון, אולמות, אולמות, והכל אוכל. מהרצפה עד התקרה, אוכל, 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 אוכל. אבל הפלא היותר גדול, הוא לא מאמין למראה עיניו. הוא לא מאמין מה שהוא רואה. הוא רואה כל איש ואישה, נכנסים בקניון, לוקחים עגלה, ועל כל מה שהם רק מסתכלים, איך אומר שם אומר, כל אשר שאלו עיניי. כל מה שהוא מסתכל, הוא יכול להכניס בעגלה, הוא יכול לצאת מה הוא רוצה. פשוט לא מבין. יין, 77, בשר, שוקולד. הוא לא מבין. ואנחנו הולך בעיר. מה שאתה רוצה, אתה יכול לקחת? פנטסטי, לא יאומן, הוא לא מאמין, יש לי דבר כזה. לוקח עגלה, גם הוא לוקח עגלה. מתחיל להעמיס. יין, קולה, שוקולדים, בשר, דגים. הוא מגיע לקופה, עגלה כבר לא נוסעת. ככה מלא, ככה מלא. אבל הוא לא ידע שמגיעים לקופה משלו. מים לא נותנים בחינם, מלח לא נותנים בחינם. היום משלמים על שקית. אחים יקרים, הלו. אתם לא מבינים איזה עומק אני מוכר לכם, תבינו מה אני מוכר לכם.
המנהל של עזריאלי עומד בצד. הלב של עזריאלי עומד בצד. ורואה מה הבן אדם עושה. לוקח, לוקח, ממלא. הוא כבר ממלא הגלה שנייה. לא תיקח, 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 תמלא. אבל בסוף משלמי, תיקח מה שאתה רוצה, שתי הגנות, שלוש הגנות. כך. אבל בסוף משלמי, הכי מקרים, אני לא מדבר איתכם על המנהל של עזריאלי. אני מדבר איתכם על המנהל של העולם שרואה אותנו. מי שזוכר בתהילים למדימים, משמיים הביט השם, הלו! משמיים הביט השם, ראה את כל בני האדם, ממכון שבטו השגיח את כל יושבי הארץ. משמיים, מה חשבתם? שאלוקים לא ראה מי היה היום בבית כנסת? מה חשבתם? שאלוקים לא ראה מי בא הבוקר לבית כנסת? ומי החליט שהמיטה שווה יותר מאלוקים ולא בא? מה חשבתם? שאלוקים לא רואה מתי הוא הגיע? מוקדם ומאוחר? מאוחר מעט ומאחר הרבה? מה חשבתם שאלוקים לא רואה איזה אישה שומרת טהרה ואיזה שמה פס על אלוקים ואומרת שבת יגמת? מה חשבתם שאלוקים לא רואה מי שמה כיסוי ראש, מי שמה פס על אלוקים ואומרת לא צריך או מספיק בקידוש בשבת? מה חשבתם? זה קניון, זה מבלבל. כי בכן הוא כל אחד עושה מה הוא רוצה ולוקח מה הוא רוצה. והוא לא מבין שמשלמים. העולם מבלבל, העולם מבלבל. אחים יקרים, קבלו יצא מהרב יוסף, יקבלו יצא. אנחנו חיים בזיוף, אחים יקרים, אנחנו דתיים. אנחנו חיים בזיוף, אנחנו לא חיים נכון. יהודי חייב להיות בבית הכנסת בוקר, בוקר, ערב, ערב. 365 יום בשנה. אני מחפש בכל הארץ, עוד לא מצאתי מי הטיפש הראשון שהמציא שיהודים באים לבית כנסת שישי שבת, שישי שבת, שישי שבת. אני מכיר אנשים 30 שנה, 40 שנה הוא לא ראה בית כנסת בימות החול. הוא החליט, הוא בא שישי שבת. מה זה? מי המציא את השני? קם נגד אלוקים. מה זה? כדאי לדעת. הגמרא אומרת במסכת ברכות, נפחית. כל מי שיש לבית הכנסת בעירו, ובברכה יש כמה בתי כנסת. ואני בא לברכה, אני מתרגש, אני... כאן היה הרב גדול, הרב חיים כהן, אה? הרב חיים כהן, היה תלמיד שלי בכיתה ז'. היה תלמיד שלי בכיתה ז'. כבר אז היה ילד מצוין, רציני. נפטר צעיר, שלים את עצמו. הגמרא, אחים יקרים, הגמרא במסכת ברכות נפחית אומרת, כל מי שיש לו בית הכנסת בברכיה ואינו נכנס לשם, כל יום, בוקר וערב, בוקר וערב,
נקרא שכן רע, אתה לא שכן רע של השכן שלך. אתה גם לא שכן רע של טראמפ. אתה שכן רע של אלוקים. והקדוש ברוך הוא יזרוק אותו עם כל המשפחה בגלות, אומרת הגמרא, וגורם גלות לא הוא לבנה. למה שכן רע? כי שכן טוב נכנס אצל שכנו הטוב. כל הערב, כמו שמעני שמע, שב, כוס קפה, ספר, לחבר היום. שכן טוב, שכן רע, הוא מסוכסך איתו, הוא מסוכסך איתו. הוא לא רוצה להיכנס, הוא עובר כאן, הוא לא נכנע, הוא מסוכסם. מי שלא נכנס לבית הכנסת כל בוקר וערב, עושה לאלוקים, אלוקים, אתה לא שווה שאני אכנס לבית שלך, אתה לא שווה שאני אכנס ואראה את הבית שלך. אז מה אתה שווה אצל אלוקים? אז למה אלוקים ייכנס לבית שלך וישמור לך? אחים יקרים, אני הייתי בחינוך 40 שנה. אני הייתי 40 שנה, וקצת אני מבין בחינוך לרבה, וקצת אני מבין. שתבין אותו. אם אנחנו נזלזל ואנחנו זלזלנו, הילדים שלנו יעשו את זה פי 10. אם אנחנו למדנו את הילדים שלנו שאפשר לבוא רק בשבת, ישאל אותך אבא, אבא צריכים לבוא כל יום, בני, תראה, זה לא כל כך חשוב, שישי שבת גם טוב. הילד יגיד, אבא, שישי שבת זה גם לא כל כך חשוב. העיקר יום כיפור. ויגידו כאלה שגם יום כיפור כבר לא צריך. ואם השם למד את הילדים שלה, מה עם כיסו, אמא, מה עם כיסו, שם, שם, מה עם כיסו ראש? מותק שלי, לא צריך, זה חומרה, לא צריך. לא צריך, אבל תגיד, לא צריך מקווה. ואני רוצה לספר לכם דבר יותר מעציב. אני גר בבני ברק. אני גר בבני ברק, ברחוב רבי עקיבא 122. ואצלי כולם מוזמנים, מי שדופק בדלת, אני פותח את הדלת. באה אישה, לא צנועה. בחיות, שריטות. אבי ספי. פתחתי את הדלת, שבתי את המסר, אני עושה ותציל אותי. מה אפשר לעזור? עוד חודשיים הבת שלי מתחתנת בכפר קאסם עם ערבי. והיא באה אליי עם הקלה, היא באה אליי עם הקלה, שאני אדבר איתה. לא יודע איך הגיע אליי. היא באה אליי עם הקלה שאני אשפיע עליה, שהיא לא תתחתן עם ערבי. ואני צריכים לדעת טוב מה לדבר, ולמצוא את המילים המתאימות. תאמינו לי, איך אומרים, מכת הפתיחה, משפט אחד אמרתי, משפט ראשון לאחרון. אמרתי לה, למה את רוצה להתחתן עם ערבים? אין בחורים יהודים נחמדים? תאמין לי, זה המילים. למה את רוצה להתחתן עם ערבים? אין בחורים יהודים נחמדים. אתם יודעים מה היא אמרה לי? מה, הוא לא בן אדם כמוך? ראיתי, אין לי מי לדבר. אין, חבל על הזמן, אין. אמרתי לה, אמא, אמא, שיהיה בשעה טובה מוצלחת. אולי באותו ערב תהיה לי הרצאה בראש העין, אולי אני אקפוץ לכפר קאסם, נגיד לה מזל טוב.
אמו תקשיב בחורה. היא ממש בחורה, מעולה, מחונכת. למה? כ-20 שנה, את ובעלך שידרתם לה שאלוקים במצוותיו זה חשב, זה שטויה. שבת שטויות, נתקס שטויות, נתקת מזון שטויות, מקווה שטויות, ציון שטויות. שינרתם לה שטויות? אז היא החליטה קצת להעלות את הרמה. אז להתחתן עם יהודי שטויות, אפשר גם להתחתן עם ערבי. ילדה מחונכת, תפסה את החינוך, כך חינכתם אותה, והיא צונקת! היא צונקת! צודקת. אבל זה כבר לא מתאים לאמא שלה. זה האמא שלה כבר לא רוצה. שבת שלה תתחתן עם ערבי. היא עוד לא יודעת איזה מכות היא תחטוף אחרי זה. קודם זה נשיקות וזהב. אחרי זה מתחיל עם איך היא מבוסה בכפר. ואיזה מכות? תפנה אליי אחת, מהכפר. כשבעלה הערבי היה במקלחת, אז היא דיברה איתי. אם הוא יתפוס שהיא רוצה לברוח, הוא חותך אותה עם סכין מטבח. נראו לכם, המקטרגים הראשונים עלינו בשמיים יהיו הילדים שלנו. מה עשיתם לנו? למה הראיתם לנו כזה צלצול שאפשר לעשות מה רוצים? ואם אפשר לעשות מה רוצים, הם יעשו את זה פי 10 מה רוצים. אחים יקרים, אבל לא מאוחר. טוב מאוחר מה שלא. אתם לא חייבים לכלום, מי שרוצה בסוף לבאר אותי, הרי בספר תהיה בריא, תמשיכה לעומד. אתה הרי רואה משוטר, רוב היושבים כאן עם בעלי רכב. רואים שוטר מרחוק? כשאנחנו גדלנו לפני 70 שנה ילדים בחיפה, אז היה משחק, שוטרים וגנבים. חצי קבוצה, ילדים משחקים. חצי קבוצה גנבים, חצי קבוצה שוטרים, הגנבים מתחבים, השוטרים נחזים. אין זעם, אין זעם, אין זעם. אתם זוכרים? רק הנראה ב-70 שנה התחלפו המשחקים. היום לא הגנבים מתחבים, היום השוטרים מתחבים. היום השוטרים מתחבים. הרכב עם מצלמות, נכון? והוא תופס אחד ועושה על 140, הוא רץ להגיד שלו. ואני יושב על יד הנהג, תפסו אותו על 100, הוא רואה את חיבור. תפס אותי, תפס אותי. חיבר, אז אני לא נהג, תן לי ברכה, נהג, תברך אותי. ולאה, יוסף, הגזמת, אל ברם, מקשיב ברכה מהרב. אני נהג מונית, אני יכול לברך תקופה לרב. אמרתי לו, תקשיב ברכה קצרה, אמרתי לו, נו, מה? אמרתי לו, תברך אותי. הלוואי שאני אפחד מאלוקים, כמו אתה פוחד משוטר. איך אתה נראה? תפס, מי תפס? אמרתי לך, תכחון. מה עשה לך? אוי, 10 נקודות, או שלילה, מה קרה, נגמר האוטובוסים לברך יום? הוא רואה משוטר, ושם פס על אלוקים. אחים יקרים, קחו הביתה, אני אוהב אתכם. אני אוהב אתכם, אומנם אני צועק, אני שווה שלא אוהבים את הרבי ספי. אל תתבלבלו, כי העולם מבלבל, כי האלוקים עשה את העולם בקניון, ובקניון עושים מה שרוצים, לוקחים מה שרוצים וכמה שרוצים, אבל בסוף נשארים. זה החיים. או
עושים מה רוצים וכמה שרוצים. אם רוצים באים לבית כנסת כל בוקר וערב, אם רוצים באים רק בשבת, אם רוצים באים רק בכיפור, אם רוצים גם בכיפור לא באים. אם רוצים הולכים לשיעור תורה כל ערב, ואם רוצים הולכים רק בשבת, ואם רוצים שמים כיסוי ראש כל השבוע, ואם רוצים רק בשבת, ואם רוצים רק בכיפור, זה כן, זה כן. אבל בסוף משרים, בסוף משרים. והשכר הוא אוויר! וזה חם 13 עיקרי האמונה, הקדוש ברוך הוא גומל טוב לשומרים מצוותיו ומעניש להביא מצוותיו. אתם עוד מעט הולכים הביתה. דבר ראשון, שתבואו הביתה, תפתחו אלבום תמונות, מי היה סבא שלנו ומי הייתה סבתא שלנו. תפתחו מי היה סבא עם 6 תמונות. אולי גם אבא ואמא, אבא ואמא, וסבא וסבתא. דעות של צדיקים, איזה צניות. כל סבא שלנו, היה לו מפתח של בית כנסת, פתר בית כנסת ב-5 בבוקר. תראו איזה צניות הייתה לסבתא. והיו אומרים לסבתות שלנו ללכת כמו הבחורות ואנשים הולכות היום ברחובה של עיר, הייתה עולה לגג ואומרת שמה ישראל השבל כזה, ומפילה את עצמה למות שלא יראו אותה בפרסיה, ברבים, כמו היו הולכים בגאווה בלי שום מושא. מה זה? היי, מה אתם רואים? הסביבה? הסביבה? סביבה? 35 לכחול לבן? 35, אוי, אוי, הוא מלמד עליהם תינוקות שנשבו. 35 שצעקו לא רוצים את אלוקים? 35 נגד אלוקים? מאנשי לפיד? 35 נגד אלוקים? אנחנו לא רוצים שבת? והנביא האחרון של עם ישראל אומר, כך קראנו בשבת הגדול. הנה היום בא בוער כתנור, ביו כל זידים וכל משעה קש, וליאת אותם היום הבא, אשר נשאיר להם שורש וענף. ושיהיה נגד אלוקים בקרוב תהיה גאולה, ושיהיה נגד אלוקים לא יישאר לו שורש וענף. ואין לנו שליטה על הילדים שלנו ועל הנכדים שלנו, נעשה אנחנו את שלנו. כל אחד מהשומעים כאן יהיה קבוע בבית כנסת ולא יהיה אחר, תהיה כבוד למלך. תכבדו את הקדוש ברוך הוא ותראו ניסים. אתם שימו לנשותיכם שאישה צריכה להיות צנועה. לבנות אתם לא יכולים, רק אולי אם יראו שאנחנו חוזרים, יחזרו. אישה חייבת לחסות ראשה, שנפסיק לעשות מה בראש שלנו ומה בראש של השכנים שלנו. יש מי שמחיה אותנו. אמא שלי אמרה לי, יהודה לוי, שייתן לך כוס מיץ, תגיד תודה. בואו נגיד תודה למי שמחיה אותנו. קבוע בבית כנסת כל תפילה בלי איחור, כל ערב שיעור תורה, כל אישה צנועה, עם תפילות. ונהיה אנחנו בצאצאינו, נהיה אנחנו בצאצאינו. בצאצאי עמך בית ישראל, כולנו, ילדי שמך ובני תורתך, לשמע. רוצה לבד את כל הציבור? תן השם לכולם בריאות טובה, ופרנסה טובה, וילדים טובים, שידוכים טובים, אבא להם, הנה הילדים שלך, תן לנו שכל להכיר אותך, תן לנו שכל לעשות חושבים, תן לנו כוח לשנות דברים, כי הרב יוסף אמר כל דבר, הכל אמת, הכל אמת, הכל אמת, תן לנו כוח, כך נעשה. אז כן, בעזרת השם כולנו, לגאולה הקרובה ברחמים, במהרה בימינו אמן. רבי חנן בן זכאי שאומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ואני אומר לך מצוות שאמר, אב אינו יחפץ מה צדיקו, עם תורה ויאדיר. ידע להתקדש שם הבא. אמן. עד מה הדיברה כמותיה וימים וחותיה ועצמה פתניה וקרא משיכה. אמן. בכל חייתכו בית ישראל, מה קלה וזמן קריא, אמן.
רצון. השם יברך את כולם. Thank you.
כאן שקשר, ראיתי אותה. את... איפה אני? תמיד. אז אין לך ספיקים תקפוץ. אין, אני צריכה לבין קהן, איך אתה לא מרגיל את זה? תמידי לך. שכחת את האמפי או את הטלי? את הטלי. הלו. שלום רבה, פתרון של הדואר, אתה רואי? אנחנו יניבים, יצאנו לפה מכה, אולי אני כבר נגמר? כן. אתם עושים עוד, אתם עבדים יעקב, אבל... אנחנו רק עכשיו נכנסנו, אני מבנה 13 בשעה. אני אביא את הרכב, לא, אני אביא את הרכב מהבית. טוב, בסדר, אני כבר אסתכל. תגיד שבוא אלינו, יעקב. תגיד שבוא אלינו. אבא, אתה יכול לקחת אותו עם הזה. אבא. היית לך הביתה? אני אביא את הרכב. רגע, אופיר, אני אביא לכם איתה אותה. אין בעיה, בסדר, בסדר יום, מה שאתה רוצה. אני בטוח, שלושה שעורים. לא, שניים. רק יום חמישי יש שלושה. יום חמישי אין? יום רביעי, סליחה, אני דבר, טעיתי. מה, אני חייב לבטח, אני נגמר. אה? עד שבא. יום רביעי, אני נשאר לאשקלון. יש הרבה עשרה. יום רביעי, באיזה שעה? עשר, על אחד. הוא היה גם ביום רביעי, אתמול הוא היה באשקלון. לא, יום רביעי, כתוב בטבלה שם, של יצחק, משהו עם יצחק. העלונים שמחכים של יצחק, משהו עם יצחק. אה, יום רביעי? אז כתוב יום רביעי. יום רביעי בעשר? מצוין. איך אני סוגר את זה? מה זה? השולחן, למה? כן, צריך להחזיר אותו למקום. חצי שעה, כמו שעה? לא, שעה כמעט. מתשע, תשע התחלנו, עכשיו 11. אה, תשע. אני נרדמתי. דניאל, ברוך השם, רק תגיד לי איך אני מחבא פה את המצלמה, כי אני לוחץ על הכפתור של הכיבוי והיא לא נכבאת לי. אבל עדיין יש פה איזה נורה אדומה דולקת גם אחרי שסגרתי. לא, זה כבר לא בחשמל. טוב, איך אני מוציא אותה מהחצובה? להשאיר אותה בחצובה? אוקיי. יש לי את הישן, אבל אמרת לי שהחליפו. אבל שאלתי אותך אם אז זה, אם זה, אם שיניתם מאז, אמרת לי שכן. אתה רוצה שזה, רגע, היום בלילה יש שיעור במקום? הבנתי, אז אני אקח את זה אליי. לא,
בסדר, תתקשר, בסדר, הכל בסדר. רגע, אצלכם בבית יש מישהו? לא, אין מישהו בבית אצלכם. הבנתי. טוב, בסדר. טוב, אני אקח את זה אליי ותגיד לי כשנראה. טוב, יאללה, איתה. כן. דני רואה רגע, נסיים את זה. כן, בסדר, ידידי את זה. שלום, קודם נשמע. ברוך השם, חיפשתם אותי? לא, לא ראיתי. שמה? של מה? מה, על איזה נושא? טוב, אני אסתכל על זה בסדר, בעזרת השם. אני אסתכל, אני גם צריך להראות להורים. בסדר, עכשיו גם ככה חול המועד, בסדר, אפשר... בכל מקרה לחכות עם זה נראה לי. אבל אני אסתכל. כן, ברור. ביי, ליטו.
רגע, דיברנו בטלפון, איך התעדת? סתם, אני צוחקת. טוב, אני עולה למעלה, תבוא. אני לא יכולה להוריד את שתיהם ביחד.
ונראה לך שעל דעת את מגיע עושה את זה? בבי נראה לך שעל דעת את מגיע הייתי אינו? לא יכולתי להחליט את זה
אם כן, אם כאילו כן זה יצא דרך הבית כנסת, אז נשאיר 200 שקל.